צהריים טובים לכולם. אנחנו נמשיך את מהקפיצה שהתחלנו מעבר לים עם ההרצאה של נורית במושב הראשון לגבי אוניברסיטת סטנפורד. בדוגמה מלפני שנה וחצי. לפני שנה וחצי ה-FDA, שזה המנהל למזון ולתרופות האמריקאי, החליט לבצע מספר שינויים בתוויות המזון, למעשה באופן החזותי שבו מציגים את הערכים התזונתיים על גבי מוצרי מזון. עכשיו, הארגון לא עשה את זה באופן שבו צרכנים או אזרחים הגיעו לסופר ויום אחד גילו ששינו להם את תווית המזון. אלא הם עשו מהלך ארוך שבו השתמשו באמצעים של מדיה חברתית, באמצעים של האינטרנט, של טכנולוגיית המידע והתקשורת כדי לתקשר את הנושא, כדי לענות על שאלות וגם להסביר למה לשנות את התהליך הזה. אם אני אמתח קו, אז בינואר 2014 אנחנו, אפשרי בריא, יצאנו עם תהליך המיתוג החדש לתו המזון אפשרי בריא שהתחיל בשנה ובשנתיים האחרונות ממוצרי מאפה, ולמעשה המשכנו לתקשר את הנושא הזה דרך אמצעים של מדיה חברתית. עכשיו, האמצעים של המדיה חברתית ציעו לנו רבות בכל מה שקשור לענות לשאלות לגולשים, למה יצאנו למהלך הזה, מה הקריטריונים שמלווים את התהליך, וגם יותר מזה, להנגיש מידע נוסף. המידע הזה מדבר על זה שאפשרנו להראות את כל רשימת המוצרים הגדולה ברמה אפילו של ברקוד, להנגיש את הקריטריונים הנדרשים מצד ספקים, מאפיות ויצרנים כדי להצטרף לתהליך, ולמעשה להראות שזה לא תהליך חד צדדי או איזשהו מידע שממשלה פשוט מבצעת. אז אם אני חוזר ואני באמת ממשיך עם אותו קו בינינו, למשל, לבין ה-FDA לצורך העניין, ואנחנו בכל זאת בין כותלי אוניברסיטה, ברמה התיאורטית שאנחנו מדברים על שימוש של גופי ממשל ברשת, כמו אפשרי בריא שמייצג את שלושה משרדי ממשלה ורשויות מקומיות וארגונים ממשלתיים נוספים וגם כמו ה-FDA, אנחנו מדברים על ממשל מקוון, e-government או בקיצור e-gov. ובשנים האחרונות אנחנו מתחילים לראות שמתפתחת אסכולה חדשה, אסכולה שמדברת, מתחברת מאוד להרצאה שנורית פתחה איתה, שמדברת על זה שהאזרח צריך להיות במרכז ולא ההפך. כלומר, לא הממשלה היא זו שמחליטה אך ורק אילו מסרים עוברים, אלא צריך להתחשב בצרכים של האזרחים, ברמת האוריינות והמידע של האזרחים, במעורבות הקהילתית והשותפות, וכמובן בשימושיות ופונקציונליות, שזה גם נגיע בהמשך. אני רוצה ברשותכם לעבור על פי אותו סוג של מודל, על הדברים שלנו היה חשוב לעשות כדי להנגיש את המידע הזה. בין היתר, כשאנחנו מדברים על צרכים וציפיות, אנחנו מדברים על זה שהטכנולוגיות המידע השונות והממצאים של מדיה חברתית צריכים לספק את צורכי המידע של אזרחים. מבחינתנו, המינון התבסס על איזון עדין בין מידע מקומי, כלומר המידע שמגיע סביב רשויות מקומיות, סביב מידע שרלוונטי לאנשים ברמה האישית הלוקלית שלהם, לבין מידע כללי יותר, כלומר מידע בריאותי שמדבר על מספר של ערכים תזונתיים, או לגבי מידע ונורמות התנהגות, כדי להראות שהמידע הזה הוא נורמטיבי. מבחינתנו זה השילוב של לשתף פעולה בתוך ערוצים של המדיה החברתית ובכלל בטכנולוגיה כזאת או אחרת. כשאני מדבר על צרכים ומענה על צרכים, בין היתר ראינו את זה גם בקמפיין של ימי הולדת, כאשר יצאנו החוצה עם ערכה ליצירת יום הולדת בריא יותר, אז ראינו שבין הפניות הרבות שאנחנו מקבלים מצד גולשים, זה למעשה נושא של מתכונים, רעיונות לעוגות בריאות יותר, רעיונות לכיבוד בריא יותר, ומבחינתנו גם היינו צריכים להיענות לדבר הזה. כאשר אנחנו מקבלים מגולשים איזושהי פנייה, אז מבחינתנו זה איזשהו פתח, זה איזשהו צוהר שדרכו אנחנו יכולים להיכנס ולהעביר את המידע הנוסף. אז זה גם משהו שבאמת לקחנו לתשומת ליבנו ותקשרנו תוך כדי ובמקביל. המעורבות הקהילתית והשותפות, גם כן אני אתן דוגמה נוספת מתוך אותו קמפיין של ימי הולדת בריאים. חלק מהעניין, השתמשנו בפלטפורמות של מפות וירטואליות, שבהן אפשרנו לגולשים, ולמעשה זו מפה שעדיין פתוחה, ואנחנו עדיין מאפשרים לגולשים להציג את הגן שלהם, שבו הילד, או למעשה זה מדובר בצוותי הוראה, שבו הילד או הילדה נמצאים בו, ואם הם עושים איזושהי פעילות מסוימת בשביל יום הולדת בריאה, יום הולדת בריא יותר, ולכן להוסיף אותו גם למפה. כאשר הבנו שהקונספט הזה גם משתף פעילות מצד הגולשים, אבל גם מאפשר לאנשים להבין את המידע הקרוב לבית שלהם, שהוא מה שרלוונטי, הצלחנו לשכפל את הקונספט הזה גם באתר האינטרנט שלנו. יצאנו עם מפה, למעשה לקחנו רשימה ארוכה, שפה אפשר להודות לאגף לקידום בריאות, לעירית לבנה ממשרד החינוך, עם רשימה של בתי הספר מקדמי הבריאות. כאמור, יש את משרד החינוך, כוכבי בריאות, דרך לדרג בתי ספר,
ומה שאנחנו למעשה לקחנו, רשימה של כ-400 בתי ספר, ועשינו מיון על פי המפה, אותה מפה וירטואלית, ובדקנו על פי איזה, כמה כוכבי בריאות קיבל כל בית ספר. אם הגולש עובר על המפה עצמה, אז הוא יכול לראות מי שם של מנהל בית הספר או מנהלת בית הספר, כמה כוכבי בריאות, וגם אפשרנו להוסיף טיפים או מידע או תמונות או חומר או פורמטים נוספים על אותו בית ספר. ברמה של אוריינות מידע, כמו שאני רק אחזק את מה שאופיר גם דיבר עליו מקודם, זה לוודא כי המידע מועבר באופן מספיק ברור ובהיר לכל האזרחים. מבחינתנו פייסבוק זה היה כלי מאוד נכון לצורך זה. כלומר, הדרך הזאת שאנחנו רואים כאן, מה שאנחנו קוראים לה בשם אינפוגרפיקה, כלומר להציג את המידע הגרפי באופן, את המידע הכמותי באופן גרפי ופשוט לעין, כאשר שאנחנו משתמשים כגולשים בטלפון סלולרי, כמו שרובנו לפעמים צורכים ככה מידע, אז שזה יהיה ברור. במקרה הזה דובר על למשל 12 כפיות סוכר, במקרה הזה להראות שמדובר על איזשהו בקבוק מסוים, והמידע הנלווה מלווה אותו, שיהיה אפשר להשתמש בו בטיפים אינטגרטיביים יותר. הדבר האחרון שאנחנו מדברים עליו זה הנושא של שימושיות ופונקציונליות. אני רק מחזק באמת את אותו נתון שעלה מקודם, גם כן שלמעלה מ-80% מהגלישה באינטרנט ומהתעבורה באינטרנט והטראפיק ברשת נעשה באמצעות אמצעים דיגיטליים. עכשיו, אנחנו גם תכננו את האתרים, אתרי אינטרנט שלנו, וגם 3 עמודי נחיתה, וגם את התכנים שלנו בפייסבוק, שיהיו מותאמים לרשת, שיהיו מותאמים למובייל. כי אנחנו יודעים שהגולשים נמצאים שם, אבל גם היה לנו חשוב, תוך כדי שראינו שגולשים פונים אלינו וכותבים, החוברת מתכונים שהעליתם ב-PDF לא נגישה לי לטלפון, אני גולשת בטלפון עכשיו, אני לא מעוניינת להיכנס למחשב. היינו צריכים לענות בהקדם ולעשות פעילות כדי לדבר עם הגולשים במקום שנוח להם. לבוא לקראתם ולשים אותם במרכז. במקרה הזה אני שמח להגיד, באמת זה איזושהי ערכה מאוד מעניינת של גוגל לזהות, אם אתר מותאם למובייל, פה אני רוצה גם להודות לאורי גורן מהבלוג היפוכונדר, שלמעשה הכיר לי את התוכנית הזאת, ואני שמח שהאתר שלנו, האתר הממשלתי שלנו, הוא היה האתר השני בישראל, שהפך להיות מותאם למובייל כולו, מבחינה רספונסיבית לחלוטין, לטאבלטים ולטלפונים סלולריים. ככה שלמעשה השקנו בתקופה האחרונה גם את האתר וגם את המיני סייט. כאשר המטרה המרוכזת כאן בכל הדברים האלו היא לא רק להנחית מידע מלמעלה, לא רק להביא את המידע הממשלתי ולהפיל אותו על אזרחים ולצפות שהם יסתדרו עם טיפים או עם עזרות שונות. המטרה היא לבוא ולענות לצרכים של האזרחים במקום שנוח להם והם מכירים אותו. תודה רבה.